לפני שנראה את הטבלה המעניינת, המשיח מחכה, נשמע דברים מעניינים של הרב ישראל יוסף פינטו. ואלו הדברים שהוא אומר. אנחנו בדורו של משיח, המשיח כבר נמצא פה. מתי יתגלה? זה הקדוש ברוך הוא יבחר מתי יתגלה. החתם סופר אומר, איך יבוא המשיח? אומר החתם סופר, המשיח עצמו לא יודע שהוא המשיח. הוא חי בתוכנו. יש רק נשמה שהיא נמצאת בשמיים, במקום שקוראים לו קן ציפור, שם נמצאת הנשמה של המשיח, ופתאום הקדוש ברוך הוא יתגלה לאדם ויגיד לאדם, אתה המשיח, כך אומר החתם סופר, ואותו נשמה שנמצאת בקן ציפור, תראה ותתאבר בו, והוא יהיה המשיח והוא יהיה הגאולה, הוא יגאל את עם ישראל. אלה דברי החתם סופר. ואנחנו נמצאים כבר בזמן שהכל מוכן, רק הנשמה של קן ציפור צריכה לרדת מקן ציפור לעולם הזה, להתאבר באדם, ושהגאולה תתחיל, ושיבוא המשיח, ושיתחיל כל האור הגדול של בניין בית המקדש ושל הגאולה השלמה. הדבר... דבלות מעניינות שנראה, כי המשיח מחכה לישראל שיעשו תשובה, דברים שנופיעים בספרו של הרב חיים קניאסקי, ספר שיח נחמה, וככה הוא כותב, כי המשיח חייב ונמצא עמנו, פשוט לא יאומן, והגאולה מוכנה ומזומנת. כדי שכאשר ישראל יזכו, הם יגלו מיד. כמו כן, הרב קניאס מרבה להזכיר דברי הגמרא, מסכת כתובות, קי"ט ע"ב. כי דור של בן דוד בא, קטגוריה בתלמידי חכמים, והדור זה, בעקבות הרציפות והסילה לומדי תורה, נראה כי בשנים האחרונות בפרט, רואים כי התקיימו כל הסימנים המוסרים בגמרא. מינות, הרבה דברים. ואנו מצפים בכל רגע לביאת המשיח עם מסיע שמקור. הוא אומר הרב, כן, דברים מעניינים. טוב, הטבלות האלה שנראה מאוד מתאימות לדברים האלה. כן, מה שאנחנו רואים פה זה שהמשיח נמצא כאילו בארץ, מעניין. והמעניין ביותר כמובן שאלו השנים המיועדות למשיח, לפי החתם סופר מתשפ"א, מהשפוטרים לביון, מינימלי בטובה לתשפ"א. ובהגבלה, השנה שלנו, מיטה בתשפ"ב, והתקווה למוצאי שמיטה שהגמרא אומרת, צדיק, דהיינו, אלף סנהדרין, ושביעית שמיטה מצא שביעית שזה תשפ"ג גם משיח הבא, והנה יש לנו פה משהו מעניין. מופיע פה תשפ"ג עכשיו, פי של תשפ"א משותפת, זה פשוט לא יאומן, תשפ"ג. כשמסתכלים עוד, מתבוננים בטבלה, רואים משהו מעניין שבשנת היובל, שזה מתאים לשיטת רבי יהודה, שכביר הרב פיש ביסוד החשמל, שתשפ"ג לשנת יובל, מעניין. יחד עם זה, יש פה משיח נמצא, אבל הוא מחכה. הוא מחכה לדעת בני ישראל, שישובו אליו, שובו אליי. ושבור הכל עם ישראל. והיסוד החשוב מאוד לאמונה זה תשובה, כמובן שמירת המצוות, כמו שכתוב פה, שמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני השם אלוקינו, כאשר ציוונו, כי הביאך השם לארץ, ואז נזכה שהקשבור יביא אותנו לארץ, להביא לארץ, כמו שצריך וכמו שעכשיו. והנה כבר הוא מבטיח לפיד,
לבטל חלק מהארץ. פלסטינאים, טוב. וברור עם הטרור, שמורידים יישובים, התנחלויות, זה לא לשם הדבר, זה עדיין לא נקרא לבוא לארץ. כן, לשמור לעשות את כל המצוות לפני השם לוקנו אז, אשר סביבנו, אז יביאך השם אל הארץ. מה שעוד מעניין פה, כי אמרנו זה היסוד האמונה, שזה הבסיס וזכות אמני יוצאים, בזכות האמונה הנזכים מהגאולה הזאת, נצטור למשיח, כמובן חשוב, ששמחו דרך השם לעשות דקה משפט, ואז נזכה לתשועתה מתה לנצח, לישוע שהייתה לנו עם אסתר, כן, עם אסתר, כיוון כורש, שהמלך פרס באותו זמן, וקרא לישראל להתנחל, לבנות בית המקדש. אני שמופיע פה רפאל פעמיים בתוך ישראל, כן, רפאל אולי, גם מרמז שנגיע לרפואה של עבר מהקורונה, כן, רפאל שיהיה בישראל. יחד עם זה, רואים פה תאריך מעניין, אמנם לא בלט איזה אירוע מיוחד, אבל מעניין שהקפינול הזה באיזה שלב בגאולה, מאוד מעניין. כל התקווה היא באמת שהמשיח שנמצא ומחכה יתגלה, כן, יתגלה, מתי ולביתם של פגימל, עתה שמיטה. כפי שהגמרא אומרת. והתנאי גם החשוב ביותר זה, אינם לבדד ישכונו, בגויים לא התחשב. שברגע שעם ישראל מכיר, הוא יודע שהוא שונה מכל העמות, אז הוא לא צריך להתחשב מה שהגויים אומרים, כן? כל זאת, המעניין ביותר באמת, כפי שאמרנו, אתה בא מעניין, משהו מרצית, מתאימה לדברים שאמר בספר שיח מחמה רב חיים קניאבסקי, כן, שהמשיח חי ונמצא עמנו, זו לא מוכנה, ודאו שהמצב בדיוק מה שהגמרא אומרת, כתגרו בתימי חכמים, המלכות להפך למינות, מה שקורה כל זה.